טוב, בוקר טוב לכולם, אני שי צברי, פה בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם כלים למסגר החובב, רק לחובב, לא למקצוען. מקצוען יש לו תקציב לזה, מוכר במס, אין לו בעיה, הוא חייב להוציא הוצאות, אז הוא קונה כלים בכמויות. אבל אתם חובבים, אתם צריכים לקנות רק את ההכרחי והשאר לעשות במו ידיכם. אני הכנתי פה רשימה. קודם כל יש לי פה מכשיר לסימון זוויות, מעתיק זוויות. זה אני עשיתי אותו ואתם יכולים לעשות אותו בקלות. סך הכל שני פלחים, נועד להעתיק זוויות. אני עובד עם יד אחת, נועד להעתיק זוויות, דברים כאלה. מד, מחוגה, מד מעלות, לא מחוגה, מעלות. דבר, חבר'ה, הכרחי. אני משתמש בו, אם תראו, כתוב פה, מעלות, הוא נותן מידה מדויקת. אם שומרים עליו, חייבים לשמור על השפיץ. זה קנוי. מד 90 מעלות ו-45 מעלות. גם זה קנוי. זווית 90 מעלות, בדיקה נותן. מחוגה שאני יצרתי בעצמי. שימו לב, מחוגה שתי שייבות, שני מוטות ברזל שהשחסתי אותם. זה במקרה נרוסה, השחסתי אותם, מסמן את העיגול, באמת מסמן יפה, על הברזל וחורט אותו. אני אמשיך. פטיש לקות, זה חובה. שבצד שני הוא שפיץ, שטוח, זה חובה למסגר החובב. דורן, אגב גם פה זה דורן ממקדח, השפיץ הוא ממקדח, גם פה הוא ממקדח. גיר מסגרים, גיר מסגרים, מסמן בלי שום בעיה. מטר, במקרה זה מטר סטנלי, יקר מאוד, אתם לא חייבים. מברשת ברזל ידנית, מנסה לאלקטרודות, כולל אלקטרודות. תסתכלו על זה, נראה לכם דבר פשוט, זה מהזבל. פס סימון, אני משתמש בו כפס סימון. זה פס פלדה חזק, פס פלדה חזק, שהוא בעצם נועד לאריזות של משטחים גדולים, דברים כאלה שמגיעים מחול. אז אני מוצא את זה בזבל ואוסף. נחזור לפה. ג'אבקה, זה פלייר פטנט. ג'אבקה למסגרים, יש שני סוגים, תשימו לב לקצה, יש מתכוונן, כל מיני סוגים. קליבות. קליבות מכל הסוגים. חבר'ה, קליבות, יש הרבה אפשרויות. אתם יכולים לייצר בעצמכם בלי סוף. זה אני יצרתי. חבר'ה, זה פרופיל 100 על 100. שחתכתי לו צד אחד, חור, הברזה. ויש לנו קליבה קטנה. אפשר לעשות כל הגדלים. יש פה קליבה קנויה, חבר'ה. קליבה קנויה. כשעובדים בברזל, הפלסטיק הזה, אם לא שמים לב, הוא נמס. טוב, פה, לציוד היותר כבד, זה רתכת קטנה, פשוטה. חבר'ה, עושה את העבודה. כולם שואלים אותי בטלפון, ביוטיוב, איזה רתכת לקנות, איזה זה. אני לא יודע להמליץ. יש זיקה, יש דקה. יש ג'ייסיק, יש הרבה חברות, יש לינקולן, כל אחד לפי המחיר שלו, לפי העבודות שהוא עושה, לפי רמת העבודות. יש הרבה סוגי רתכות. לפי דעתי, רובם מיוצרות בסין. העניין הוא, כשאתם בוחרים, אם יש אבא לכלי, אם יש שירות פה בארץ. אם יש שירות בארץ, אין בעיה. טוב, עכשיו, עוד כלי נוסף.
אגב, ברתכת החלפתי לה את הקבלים לאורך של 8 ו-10 מטר נדמה לי, אבל העובי שלהם הפכתי אותו ל-25 מילימטר. החלפתי ל-25 מילימטר, מה שמוכרים זה זבל לקבלים, 16 מילימטר, הוא יכול גם להיות נמס, אז לא כדאי. טוב, עכשיו לג'קסו. למה אני מראה לכם את כל הכלים? חבר'ה, יש כאלה הולכים קונים מסור שורף, ואין להם שימוש בו מי יודע מה. סתם להשקיע 1,000 שקל, הוא יושב שם והם לא עושים כלום. תקנו את הכלים הקטנים, איתם אפשר להסתדר. אני הסתדרתי, חבר'ה, רתכת הייתה מהסוג הישן, רתכת גדולה, הסתדרתי איתה. הייתה כבדה, השם משמור. אבל הייתי צעיר. היה לי רתכת, אפילו לא מקדחה, פטישון היה לי, ששמתי לו פוטר, הייתי קודח איתו את הברזל, ג'קסו ודיסק קטן. זה מה שהתחלתי. ולאט לאט אספתי כלים, לאט לאט, ובסופו של דבר קניתי מסור שורף, נהניתי, אבל לא צריך לקפוץ ישר למים העמוקים. הולכים לרדודים, לאט לאט, מתקדמים, רואים מה הכיף, מה שלא, יש כאלה למחירה, בלי סוף, חבר'ה שסתם קנו. לא, תהיו שקולים במעשיכם, שקולים בכסף שלכם, הכסף שלכם יש לו כוח, תנצלו את זה. עכשיו, זה במקרה מטאבו, איכות גבוהה, יש לו פה כמה מצבים, המצבים בעצם משנים את הזווית של המסורית. יש כמה מצבים, זה מעולה. פה יש לי מקדחה ריובי, גם כן איכות טובה, אבל עם מפתח לפוטר, חבר'ה, מפתח לפוטר זה חובה. לא לקנות הסגירות הקלות, מפתח לפוטר יעיל פי כמה. אז עוד דקה תפתחו, זה, אבל העבודה תהיה יותר טובה. פה יש לי דיסק קטן, דיסק של מקיטה, 840 ואט, חבר'ה. לא לקנות את ה-700, 840 ואט. הוא לא במחיר שלו, לא בשמיים. כלי עדין, עושה את העבודה. אתם לא במלחמה. אגב, כל העבודה הזאת זה לא מלחמה. זה בשיקול דעת. אם יש לכם מלחציים, גם זה טוב. מלחצי שולחן. אם תוכלו לייצר, זה עוד יותר טוב. אבל כל הכלים האלה לא סוגרים חזק. נתפס החלק, ממשיכים. בטח יש עוד כלים שאני שכחתי, אז אתכם הסליחה. אבל דרך הסרטונים, אתם תראו דברים שאתם יכולים להעתיק. תעתיקו, לזה נועדו הסרטונים. לא למחירה של מוצרים. שיהיה שבת שלום לכולם.